אז שלום לכולם, אני טל. לא מספיק חזק. שלום לכולם, יותר טוב? אחת, שתיים. שומעים? יופי. אז כמו שאמרתי, אני טל, טכניקל לידר בחברת אפסק לאבס. יש לנו דוכן בחוץ, אתם מוזמנים לעבור. ההרצאה שלי היום סוקרת בעצם בדיקות Java Client Application. אנחנו פחות או יותר ננסה לרוץ פה על סיפור אמיתי של מקרה שקרה, ובעצם תיקחו את המצגת הזאת או את ההרצאה הזאת כמשל לבדיקות Client Security. אני בהרצאה הזאת מנסה ליצור קצת בזמן אמת מה קרה לי בזמן הבדיקה, ואיך התמודדתי עם, הבעיות שנתקלתי בהם. אנחנו נראה פה גם כלים, גם טכניקות לבדיקה של Java Client Application. דבר, נציג אותי, את החברה שאני עובד בה, אלה, באילו בעיות בעצם, עם אילו בעיות אנחנו נתמודד, מה קרה לי בפועל, ואיך נכשלתי במהלך הבדיקה עד שהגעתי לפתרון הסופי, בוא נגע לזה ככה. כמה מילים על אפסק לאבס. כמה מילים עליי. טכניקל לידר באפסק, עבדתי בעבר בחברות אמדוקס, צ'ק פוינט ו-RSA. אתם כמובן מוזמנים לעקוב אחריי באתר שלי, בגיט, שם גם נראה לכם איזה, בסוף ההרצאה, כלי חדש שפיתחנו, ובלינקדאין. אני מרצה להאקינג וסקיור קודינג. בנוסף, מפתח כלים וכמובן מוביל צוות יועצים בחברת אפסק לאבס לבדיקות סקיוריטי. מי אנחנו בעצם? אפסק לאבס, כמו שהשם מסגיר, אנחנו מתעסקים עם אפליקיישן סקיוריטי. אנחנו מבצעים מבדקי חדירות, הדרכות, פיתוח מאובטח והאקינג, גם למובייל, ווב, גם פרונטלי, גם אי-לרנינג. ומפתחים הרבה כלים. הכלים שלנו ברובם הם open source. אנחנו בחברה דוגלים בהעברת הידע לקהל, לצוות צוותי הבדיקה ולמפתחים. אתם יכולים לראות אותנו במרבית הכנסים של סקיוריטי. אנחנו 4 שנים ברציפות בבלק האט, מעבירים סדנת האקינג למובייל, גם אנדרואיד וגם iOS. סליחה. מתעסקים במרחב רחב של תחומים. מי שיצא לו לשמוע את ההרצאה המגניבה של ארז מטולה באודיטוריום על האקינג IoT, שבעצם מציג מחקר רחב שעשינו בתקופה האחרונה לגבי IoT. ומילה אחרונה, אנחנו מגייסים יועץ מנוסה, מי שזה מעניין אותו. יש לנו עמדה בחוץ, מי שרוצה לעשות את זה בחשאי, פשוט שישלח מייל לכתובת הזאת. ונתחיל, רק לפני שאני מתחיל, מה בעצם אנחנו הולכים לעבור פה. אז פחות או יותר זה, אני מנסה לספר פה איזשהו סיפור של מקרה שקרה לי השנה, בעקבות רצון הנפגעים, הדמויות הוחלפו, השמות הוחלפו, הקלאסים הוחלפו. ניסינו ליצור איזושהי אפליקציה שתדמה פחות או יותר, אפליקציה דמו שתדמה פחות או יותר מה קרה. חוץ מזה, מי שיש לו רגישות למימס, אני לא רוצה לקחת אחריות, אז אתם מתבקשים לעזוב. על איזה בעיות אנחנו נדבר? תקשורת שהיא לא מבוססת HTTP, HTTP זה קל. תקשורת מאובטחת, מה קורה עם סרטיפיקט פינינג, איך מבצעים runtime manipulation, איך עושים patching לאפליקיישן, ואציג לכם כלי חדש שפיתחנו באפסק. בסוף, רקע קצר, הלכתי לבדיקת פנטסט רגילה, 3 ימים אצל לקוח, מוצר Java Client Application, מוצר security, כמובן שהמטרה שלנו להשיג admin על המערכת בסוף, וככה זה מתחיל פחות או יותר. יום ראשון אני מגיע, חבר'ה, אין בעיה, יש לי כבר 10 שנים ניסיון בתחום, ראיתי הכל, אז אני מגיע. דבר ראשון, בוא נשים ברפ. כולנו מכירים, החבר הכי טוב שלנו, בוא נשים ברפ, נראה מה קורה.
תשנה כמה הודעות בדרך, כמה תעבורה בדרך, וכנראה שנצליח להשיג את מבוקשנו. שם ברפ, כלום לא קורה. טוב, בוא נראה למה לא קורה כלום. מסתכל בוויירשארק, רואה איזשהו פורט, שקר כלשהו, לא על HTTP. אוקיי, בסדר, יש גם כלים שיודעים להתמודד היום עם TCP, שהוא לא מבוסס HTTP. איזה כלים יש? לא יודע אם יצא לכם, אם אתם מכירים, יש כלי שנקרא Echo Mirage, של חברת WildCoff Security, משום מה בשנים האחרונות הלינק והאתר נעלמו, אז שיהיה לכם בהצלחה להוריד את זה מפייל ליפו, מציע לסרוק את המחשב אחר כך. כלי נוסף שיש, Advanced Packet Editor, כלי שפותח או שודרג באפסק, באפסק לאבס, לקחנו בעצם כלי חינמי Packet Editor והוספנו לו כמה תוספות. אז מעבר לכך שהוא יודע פשוט לקחת סטרינגים בריספונס, בריקווסט, בתעבורת TCP ולהחליף אותם, הוספנו לו כמה תוספות נחמדות. אחד מהם זה פייתון. כולנו אוהבים פייתון בתור בודקים. מאוד קל לי לכתוב סקריפטים פשוטים בפייתון ולבצע מניפולציות על הסטרינג. אז אחד הפיצ'רים שהוספנו זה איזשהו פילטר שמדליקים. הדאטה, הבקשה בעצם, או התעבורה שיוצא טוב מגיעה אליכם כ-variable שנקרא data, ובעצם תעשו עליו מה שאתם רוצים, regular expression, תשלחו עוד בקשות, מה שאתם רוצים, ובעצם אפשר ככה לעשות בקלות מניפולציה על התעבורה. פילטר נוסף שעשינו זה, יש היום את ברפ, אחד החברים הכי טובים כמו שאמרנו, יש לו כל כך הרבה יכולות, אז למה שלא נשתמש ביכולות של ברפ ולא נכתוב אותם מחדש, במקום לכתוב אותם מחדש? אז מה שעשינו זה עשינו איזשהו פלג שאפשר להדליק, לוקחים את הבקשה הזאת מה-TCP, שמים אותה בברפ, במקום שברפ ידבר עם השרת המרוחק, הוא ידבר עם האפליקציה שלנו, ואנחנו נעטוף את זה בחזרה ב-TCP ונשלח את זה לשרת. אז בעצם יש לנו את כל היכולות של ברפ בכלי הזה. אבל מה קרה באמת? הגעתי, שמתי את Advanced Packet Editor, או Echo Mirage, לא משנה, ולא ראיתי כלום. אוקיי, למה לא ראיתי כלום? כנראה כי מדובר ב-SSL. שני הכלים האלה לא מתמודדים היום עם SSL. מחקר קצר באינטרנט, חיפושים בגוגל. אמרתי, טוב, בטוח יש כלי שיודע להתמודד עם SSL. הגעתי לאיזשהו כלי נחמד, נקרא STCP Pipe, שבעצם כלי command line, open source, שמאפשר לעשות תעבורה ל-HTTP, ל-TCP עם SSL. יש לו אפשרות לשים self-signed certificate, יש לו אפשרויות להחליף סטרינגים וכל מיני תוספות נחמדות. רצתי אותו ובעצם הגעתי לאיזשהו שלב ראשוני שאני רואה תעבורה, כמובן שבשלב הזה אני רק רואה את התעבורה, אני עדיין לא יכול לעשות איתה כלום, לא יכול לשנות אותה. סתם side note, מה אנחנו רואים כאן? Java serialization. לא יודע אם אתם מכירים, Java serialization זה בעצם לקחת איזשהו string או אובייקט, להפוך אותו לדאטה סטרים ולעשות לו deserialization בצד השני, להחזיר אותו חזרה לתור אובייקט. יש על זה הרבה פגיעויות, במידה ועושים את ה-deserialization בלי לבדוק מה הדאטה שלנו. אני לא רוצה להיכנס לזה כי זה לא בעצם מכשול בדרך, אלא זה רק תוספת. אז ריכזתי לכם שיהיה לכם נחמד, רגע, סליחה, ריכזתי לכם שיהיה לכם נחמד את כל הלינקים שאתם צריכים לדעת על deserialization. אם אתם רואים תעבורה כמו שראינו קודם, שרואים שמות של קלאסים, מדובר ב-Java serialization. הלינקים האלה הם מרכזים את כל הנושא, מקרה האחרון שקרה, remote code execution בפייפל, ברפ extension, סקנרים לקוד, סקנרים לאפליקציה, מה שאתם לא רוצים. אוקיי, זה היה side note. אני חוזר חזרה לאיפה שהיינו. אוקיי, אז בשלב הזה יש לי תעבורה, אבל אני לא יכול לשנות אותה, אני רק רואה מה קורה שם. עלה לי רעיון גאוני, באותו זמן אני אצל לקוח, כמובן צריך להתקדם, אין לי זמן לחקור, לעשות מחקר של שבוע ולבוא עם פתרון. אמרתי, בוא ניקח את ה-Advanced Packet Editor, ניקח את ה-STCP Pipe, נעביר, במקום ש-Advanced Packet Editor, במקום שה-Packet Editor יאזין לקליינט, הוא יאזין ל-STCP Pipe, ואז אני אמשוך את התעבורה משם. בקיצור, כלום לא קרה, כמובן, קיבלתי את התעבורה אחרי שהיא נעטפה ב-SSL, אז ראיתי ג'יבריש. אוקיי, אבל בטוח יש דרך שאפשר להתמודד עם SSL, עם STCP, עם TCP מעל SSL. SSL, TLS, אותו דבר. אז יש לנו כלי נחמד שנקרא TCP Catcher. TCP Catcher,
כשמו כן הוא, מפותח בג'אווה, אתם יכולים להוריד אותו מהלינק. מה שאפשר לעשות בעצם זה להוריד את הכלי הזה, TCP Catcher, לקחת את הסרטיפיקייט שלו, הוא מאפשר, יש לו לינק בתוך הכלי, אנחנו נראה אחר כך אם יישאר זמן דמויים כמובן, לקחת את הסרטיפיקייט שלו ולשתול אותו בקיסטור. אוקיי, בואו אני אסביר. קודם כל, מה זה לקחת את הסרטיפיקייט שלו? אז כמו שיצא בטח לחלקכם, יש כאן פנטסטרים, לעבוד עם ברפ, כדי שאנחנו לא נחטוף את כל השגיאות וכדי שהאפליקציה תסכים לקבל את הסרטיפיקייט שלנו, בדרך כלל אנחנו צריכים לגלוש בהתחלה לכתובת של ברפ, להוריד את הסרטיפיקייט, להתקין אותו בבראוזר או בסרטיפיקייט מנג'מנט בווינדוס, ובעצם ככה אנחנו יכולים לעבוד ולא נקבל, הבראוזרים לא יזרקו לנו שגיאות. אז אותו דבר כאן, כשבמקום לעבוד מול הבראוזר, אנחנו עובדים מול קיסטור של ג'אווה. מה זה קיסטור של ג'אווה? אותו דבר כמו סרטיפיקייט מנג'מנט לג'אווה, יש קיסטור משלו שמנהל את המפתחות בתוך ג'אווה. יש ברגע שאנחנו מתקינים JRE או JDK במערכת, זה מגיע עם קיסטור דיפולטי, הקובץ נקרא CA Certs, שם כל הסרטיפיקייט, כל ה-CA, זאת אומרת Rapid SSL וכל החברים גוגל או מי שלא חותם סרטיפיקטים, הכל מגיע כבר עם ה-JDK, כדי שאפליקציה שתקבל איזשהו סרטיפיקייט תוכל לעלות לרוט ולוודא את הרוט מול הסרטיפיקייט. אז איך מנהלים דבר כזה? אז כמו שאמרתי, מורידים את הסרטיפיקייט מ-TCP Catcher, מורידים תוכנה שנקראת Keystore Explorer, שמאפשרת בעצם לעשות מנג'מנט לקיסטור של ג'אווה, פותחים את הקיסטור ומתקינים שם את הסרטיפיקייט. אחר כך מגדירים ל-TCP Catcher, ויש דמויים יותר מעניינים, אז אני אדלג על הדמויים הפחות מעניינים, מגדירים את TCP Catcher להזין מצד אחד לשרת, מצד שני לקליינט, ואז מה שקורה זה שאנחנו מקבלים תעבורת TCP מעל SSL באפליקציה, יכולים כמובן לראות את כל התעבורה, יש לו יכולות של אינטרספשן, זאת אומרת אני יכול לתפוס את התעבורה ולשנות אותה. אוקיי, אז עד כאן הכל הולך חלק, אבל במציאות לא תמיד הכל עובד חלק. אז מה שקרה זה שאמרתי בוא נעשה את אותו תהליך בדיוק, שמתי TCP Catcher וחטפתי שגיאה. הקליינט לא מוכן לדבר, אבל למה התקנתי את הסרטיפיקט של TCP Catcher בקיסטור? למה הוא לא מוכן לעבוד איתו? הסתכלתי קצת בקוד, שוב אנחנו רואים פה קוד דמו, כי אני לא יכול להראות דברים אמיתיים שקרו, אז אני מראה אפליקציה שפיתחנו, שאמורה פחות או יותר לדמות את אותו מקרה. אז אתם יכולים לראות פה, בעצם קטע קוד בתוך הג'אר, שבודק את הערכים שהגיעו מהסרטיפיקט. זאת אומרת, הוא בודק שה-organization שווה ACME Java Inc. וה-state, OASP.IL וכו'. מה זה בעצם הדבר הזה? זה מה שנקרא SSL Pinning או Certificate Pinning. במקרה הזה ראינו דוגמה לבעצם ערכים של סרטיפיקט שמתקבלים ונבדקים על ידי האפליקציה. זה לא תמיד ככה, זה יכול לבוא בהרבה צורות, הרבה מאוד פעמים האפליקציה ממש שמה את הפאבליק קי ממש בתוך הקוד באפליקציה, כדי שאם היא תקבל סרטיפיקט לא מוכר, דוגמה TCP Catcher, היא לא תסכים לעבוד איתו. ואז גם אם שמנו פרוקסי, בעצם אנחנו לא יכולים לעבוד עם הסרטיפיקט שהפרוקסי מייצר. אוקיי, אבל במקרה שלנו, באפליקציה הזאת, אם מדובר ב-Self-Signed Certificate. מה זה Self-Signed Certificate? סרטיפיקט שהוא לא חתום על ידי רוט CA אמיתי, אלא נחתם על ידי מי שיצר את הסרטיפיקט הזה. יש לזה יתרונות, יש לזה חסרונות, לא משנה. מה שחשוב זה שיש לנו את OpenSSL. OpenSSL מאפשר לנו ליצור סרטיפיקטים, גם CA, גם רוט CA, גם סרטיפיקטים רגילים, ובעצם לענות על הדרישות של האפליקציה על ידי סרטיפיקט משלנו. אז אם אני רואה את הערכים האלה בקוד, איך, אחר כך נראה בעצם איך רואים את הערכים האלה, אבל בעצם ג'אווה הוא קרי מאוד, קל לעשות לו דיקוד ולראות קוד קרי. אז הסתכלתי קצת על הג'אר, חקרתי מה קורה בפנים, פתחתי כמה קלאסים וראיתי את הערכים האלה, ואז בעצם באמצעות קיטול
יצרתי סרטיפיקט שעונה על אותן דרישות. אוקיי, יצרתי סרטיפיקט, עכשיו יש לי סרטיפיקט שהערכים שלו הם אותם ערכים שהאפליקציה מבקשת. מעולה, עכשיו ניקח את הקיסטור של הקליינט, נשתול בפנים את הסרטיפיקט הזדוני, בוא נגיד ככה, או הפייק שיצרנו, ונוכל להתערב בתעבורה, לעשות מה שאנחנו רוצים, סוף הסיפור של האפליקציה. אבל מה שקרה זה שכששמתי את זה, זה לא עבד. למה זה לא עבד? כי TCP קצ'ר, הוא לא יודע לקבל סרטיפיקט משלו, זאת אומרת, סרטיפיקט שלנו, שאנחנו נותנים לו, הוא מייצר סרטיפיקט on the fly, עם איזשהו ערך, אם אנחנו נחזור שנייה אחורה, עם איזשהו ערך, שמוגדר פה, וזה הערך שהוא בעצם שוטל בכל השדות של הסרטיפיקט, והוא מייצר אותו ככה. אז TCP קצ'ר גם כן לא נתן לי מענה במקרה הזה. אוקיי, אז ראינו סנריו אחד של סרטיפיקט פינינג. יש כמה סנריים, זאת אומרת, אפליקציות יכולות לעשות כל מיני סוגים של סרטיפיקט פינינג. למשל, לבדוק בעצם שהרוט CA הוא רוט CA אמיתי. זאת אומרת, ללכת בכל הצ'יין של ה-Chain of Trust ולהגיע לרוט CA. אבל מה זה בעצם רוט CA? רוט CA זה סרטיפיקט שמגיע, אם זה בדרך כלל שאנחנו עובדים עם בראוזר או משהו כזה, זה מגיע עם ה-Windows או עם ה-Linux או לא משנה מה. ובג'אווה זה בעצם סרטיפיקט שמגיע עם הקיסטור הדיפולטי של הג'אווה. אז בעצם יש לו סיסמה דיפולטית שנקראת Change Me, אני חושב, או Change Me 12 או משהו כזה, ואפשר פשוט להכניס לשם סרטיפיקט אחר, רוט CA אחר, ואז כשהאפליקציה תבדוק, בעצם תחשוב שהרוט CA שלנו הוא רוט CA אמיתי. מה קורה אבל אם האפליקציה ממש שמה את הפאבליק קי של הרוט CA? אז זה אומר שכנראה אנחנו נצטרך באמת לקחת סרטיפיקט ולחתום אותו באמת על ידי רוט CA. לא תהליך כל כך מייגע, אבל אולי טיפה יציק לנו בדרך. עוד אופציות זה חתימות שקצת יותר יאתגרו את הבודק אולי. זה חתימה של האינטרמידיאט. מה זה אינטרמידיאט? לא כל מוצר רוצה שיהיה לכם את הסרטיפיקט, לכל הלקוחות שלו את הסרטיפיקט, אז הוא מייצר מה שנקרא סרטיפיקט נוסף, סרטיפיקט ביניים, שזה הוא, ולכל לקוח או לכל קליינט שמשתמש, הוא מגדיר סרטיפיקט חדש. אבל מה? האפליקציה לא בודקת את הסרטיפיקט שקיבלנו, אלא היא בודקת את הסרטיפיקט של החברה, שאין לנו אותו. אז מה שנצטרך כנראה במקום הזה לעשות זה פאצ'ינג לאפליקציה. עוד מעט נראה איך אנחנו עושים פאצ'ינג לאפליקציה. צורות נוספות שיכולות להיות, זה שהקליינט מגיע, הכל בסדר? רק תשים. שהאפליקציה תגיע עם קיסטור משלה. מה אנחנו עושים במקרה כזה? מישהו? מחליפים, אוקיי. אם הקיסטור הוא לא מוגן בסיסמה, יש כזה דבר, פשוט לוקחים את הקיסטור, מחליפים אותו בקיסטור משלנו, ועובדים רגיל. אם האפליקציה עושה צ'קסם על הקיסטור, או שהיא מגיעה עם סיסמה, יכול להיות שנצטרך לעשות פאצ'ינג שוב, פעם פאצ'ינג לאפליקציה. או לשנות את הצ'קסם, או לשנות את התוצאה של הבדיקה, תלוי מה האפליקציה עושה. בסוף אני אראה לכם כלי שפיתחנו שבעצם מתמודד עם הדבר הזה. אוקיי, בשלב הזה סיימתי יום בדיקה, אין לי עדיין כלום, כן? אני כבר רואה איך אני לא מתקדם, אמרתי, טוב, בואו נעזוב שנייה את התעבורה, אולי יש דרכים אחרות להתמודד עם האפליקציה הזאת, בואו נלך על runtime manipulation, אולי שם אני אצליח לעשות משהו. אז אני מציג לכם את Java Snoop, לא אנחנו כתבנו אותו, זה כלי חינמי ברשת, אתם יכולים להוריד אותו מהלינק הזה. Java Snoop בעצם מאפשר לנו לעשות הוק ברנטיים לאפליקציות Java. כל אפליקציה שרצה מעל JVM, אפשר לעשות לה הוק, לראות מתודות, פרמטרים, סטאק, מה זה לראות? אפשר ממש לעשות הוק על מתודה או על קלאס, וברגע שהקלאס הזה נקרא, בעצם לקבל ולעשות מה שאנחנו רוצים, איזה מניפולציה שאנחנו רוצים. אז בואו נראה לכם דמו איך זה נראה.
לא קרה כלום, אל תדאגו. אוקיי, אתם לא רואים, שנייה. נראה לי שזה הפתרון. ככה, טוב. קצת קשה ככה, שנייה. אוקיי, יופי. ג'אווה סנופ. ג'אווה סנופ יכול לעשות אינג'קשן, או אינג'קשן, אני אומר, אינג'קט הוק לאפליקציה, לפרוסס שכבר רץ, או להרים פרוסס חדש. יכולים לנסות את שניהם, זה לא כזה משנה. אז אני עשיתי לו לפתוח אפליקציה חדשה, אני אלך ל-Java Client SSL Pinning, ספרייה שהוא רץ בה, זה לא משנה כל כך, אבל במקרה הזה יש קבצים שהוא צריך, אז אני כן אתן לו. ו-Arguments, במקרה הזה סתם, אפליקציה דמו. ואז אני צריך לתת לו את המיין קלאס שלו. אוקיי, אני פותח את זה, יש לי את האופציות של המיין קלאס, במקרה הזה זה לוגין, ו... סטארט פרוסס. אם ראיתם, היה רשום שם, תן לו 5 שניות כדי לבנות אותו. אתם יכולים לנסות מה שאתם רוצים. ועלתה לי האפליקציה. זאת האפליקציה דמו, אקמי ג'אווה. אפליקציית ג'אווה קליינט סרבר טיפוסית. ומאחורה אנחנו יכולים לראות את הממשק, את הדשבורד בעצם של ג'אווה סנופ. אוקיי, איך זה עובד? אז קודם כל נדגים שאני מתחבר. סליחה, לשרת, משנה איזשהו שרת על VM. אוקיי, אז זה הקליינט שלנו. אני בתור הטאקר, אם אתם תראו פה, יש לי טאב אחד שהוא disabled, שאני לא יכול לגשת אליו, ו-view users שגם כן אין לי שם הרשאות, כן, הרשאות קליינט, לא נורא. מה שכן, אם תסתכלו ב-user profile, תראו שיש לי את הערכים של אותו יוזר. הטאקר, כמובן, סיסמה בקליר טקסט, זה לא ככה, זה רק בשביל הדמו, השם והבלנס שלי. אוקיי, איך אני משנה, איך אני עובד עם ג'אווה סנופ? אז ג'אווה סנופ יש לו בעצם פה, יש לו כמה פונקציונליות, אחד, או הכי חשוב זה, new hooks. אז בואו נעשה new hook. ב-new hook יש לי שני אופציות, או לעשות browse. ולקבל רשימה של כל הקלאסים שקיימים באפליקציה, או לעשות חיפוש, אולי יש, אם יש המון המון קלאסים, אז אולי אני יכול למצוא משהו יותר מעניין. אז בואו נעשה חיפוש, נגיד, כמובן, דבר ראשון שמחפשים זה admin, אוקיי, אין כלום, בואו נלך לפרופייל, user, user, אוקיי, עשיתי חיפוש על user ואני רואה כמה מתודות, מה יש לי פה? get users, get user balance, create new user ו-get user profile. בואו נלך על get user profile. אוקיי, שמתי get user profile, hooked. חבר'ה, תודה. condition, אני יכול להגדיר לו מתי אני רוצה שההוק הזה ירוץ, במקרה הזה נרוץ תמיד. ואז יש לי כמה דברים. on execution, print parameters או print stack trace, אפשר להדפיס אותו לקובץ, אפשר להדפיס אותו לקונסול, במקרה הזה בואו נדפיס אותו לקונסול. אוקיי, עכשיו אני ניגש באפליקציה ל-user profile. ואתם יכולים לראות שהפרמטר, הטאקר, שזה היוזר שלי בעצם, הודפס לקונסול. יופי, הדפסנו לו לקונסול, אבל מה שיותר מעניין זה, בואו נשנה את זה. אז יש לכם פה למטה, tamper with parameters, או tamper with return value, אנחנו בשלב הזה נעשה tamper with parameters, ושוב פעם נקרא למתודה הזאת. אוקיי, זה כמובן, ברגע שהמתודה הזאת נקראת בג'אווה, ג'אווה סנופ בעצם תופס את האיבנט הזה ומציג לכם פופ-אפ של הערך שהתקבל מהמתודה שנקרא במתודה. אז אני יכול לראות שזה הטאקר כרגע. בואו נשנה אותו לאדמין ונראה מה יקרה. אז אני משנה פשוט את הערך ב-runtime. לאדמין, accept changes, ואתם יכולים לראות שפה קיבלתי בעצם ערכים שונים מהשרת כי התחזיתי ליוזר אחר. עכשיו שוב פה אני מראה לכם דוגמאות שהן נראות מאוד טריוויאליות ומאוד קלות, אבל זה בשביל שתבינו את הקונספט. עכשיו אני רוצה לשנות בריספונס, זה אותו דבר, אם אני אראה, כשאני ניגש לשופ, אני יכול לראות שיש לי פה 0 בבלנס, ראיתי קודם בלנס,
אז אני אעשה search לבלנס. get user balance. בוא נוריד את ההוק מהשני, והפעם אני רוצה tamper with return values. אוקיי, עכשיו נגלוש שוב פעם לשופ, ולא קרה כלום. בלי להדפיס. סליחה, עשיתי על השני. אוקיי. הופ, קפץ לי הערך, אתם יכולים לראות שיש לי כאן 0. כמובן. accept changes, והערך שחזר זה ערך החדש שעשיתי. בסוף. אוקיי, זה ג'אווה סנופ. מאוד פשוט להשתמש באפליקציה כמו אקמי ג'אווה. אוקיי, זה חזר. אבל מה קרה באמת? שוב פעם, זה מאוד קל על אקמי ג'אווה, אבל לא תמיד זה קל במציאות. פתחתי את האפליקציה ו-20 קלאסים רק על הלוגין, לא יודע מה, איפה אני מתחיל בכלל. אז התחלתי לחטט ולחטט ולחטט ולחטט, ואחרי 5 שעות שאני עובר על כל הקלאסים האפשריים, מצאתי פונקציונלי, מתודה שנקראת EaseAdmin. כמובן, חיככתי ידיים, EaseAdmin, אני כמובן הולך להתלבש עליו, sounds like a plan, return value, נחליף false ב-true, נגמר הסיפור. אוקיי, מה קרה באמת? שוב פעם נכשל. למה זה נכשל? למה האפליקציה שולחת את המתודה הזאת, או מריצה אותה מול הקליינט או מול השרת, 3 פעמים בשנייה. זאת אומרת, כל שנייה 3 פעמים, וגם אם אני משנה את הערך מ-false ל-true, זה מיד נדרס, ואז שום דבר שעשיתי לא תופס. אוקיי, אז לשנות את זה ידנית אני לא יכול, אבל היה שם, ראיתי שם, אם אתם יכולים לראות פה, יש run custom, רגע, run custom script. מעולה, פשוט אני אעשה את זה שזה ירוץ תמיד. אז עשיתי את זה, אבל זה לא עבד. למה זה לא עבד? מי יודע, חיפשתי בגוגל, השקעתי נגיד שעתיים בלחפש רק על איך מריצים את הסקריפט הזה. אין כמעט תיעוד על זה, אבל הבנתי שהוא מריץ ג'אווה קוד פשוט, נותנים לו זה. הדוגמאות היחידות שאפשר לראות באינטרנט זה System Out Println, שגם לא עבדו. אז אמרתי, טוב, בשלב הזה, שוב, אני כבר אחרי, ביום השני, לקראת סוף היום, בשלהי היום, ועדיין אין לי שום דבר ממשי שאני יכול לתת, או שום דבר בעל ערך. אמרתי, טוב, אופס, סליחה, בוא נעזוב רגע גם את הרנטיים, ושוב, זה אחרי שעות של התעסקות, כן? בוא נעזוב רגע את הרנטיים, מדובר בג'אר. ג'אר, אפשר לעשות, לערוך אותו, זאת אומרת, ג'אר זה זיפ בעצם. זיפ שמכיל בתוכו קלאסים וקבצים, אז אני יכול פשוט לשנות. אמרתי, ניקח את הג'אר, נריץ ג'אר מינוס XF, ובעצם מה שקורה זה שהפקודה הזאת היא פורסת לי את כל הג'אר, אני מקבל את כל הקלאסים, כל הקבצים שהיו בפנים לתוך איזושהי תיקייה, ונשנה משהו קטן, נארוז מחדש, ווואלה, יש לי אפליקציה שבעצם היא אדמין. אבל מה? רצתי ג'אר XF, לפני זה היא תפסה 29 מגה, ארזתי אותה מחדש, לא עשיתי שום שינוי. ארזתי אותה מחדש, 15 מגה, 14 מגה, משהו כזה. לאן נעלמו 15 מגה? לא יודע. טוב, בשלב הזה, אני ממש מיואש, סוף היום, סליחה, התחלתי את היום השלישי כבר, ממש בתחילת היום השלישי, אבל ממש מיואש, אמרתי, טוב, אין מה לעשות, חוזרים עם הזנב בין הרגליים, אין לי שום דבר מעניין. בשלב הזה כבר הייתי מיואש, אמרתי, אוקיי, בואו לפחות נראה מה האפליקציה מביאה, איזה קבצים יש בהתקנה, אולי נמצא קבצים, סיסמאות, לדאטאבייס, אני לא יודע מה, אולי נמצא משהו מעניין, ונביא כמה ממצאים נחמדים. בעצם התחלתי לשוטט באפליקציה, וראיתי, סליחה, כן, ופתאום גיליתי שקלאסים פרוסים בתיקייה של האפליקציה. אוקיי, קלאסים פרוסים בתיקייה של האפליקציה, זה אומר שאני לא צריך בכלל להרוס ג'ארים, לפתוח ג'ארים, זה אומר שאני יכול ישירות לשנות את הקלאסים עצמם. זאת אומרת, אני מטרגט קלאס ספציפי, אני לא צריך להרוס, לעשות שום דבר בג'אר, לשנות אותו. מה גם שיש אפליקציות שחותמות את הג'אר, ואז אי אפשר לשנות אותו, כי הוא חתום. אז
אמרתי, נשנה קלאס. מאוד פשוט, בשלב הזה כבר שוב התמלאתי תקווה. רגע, איך משנים קלאסים? אוקיי, אז אני מציג לכם כלי שנקרא Java Bytecode Editor. Java Bytecode Editor, גם כלי חינמי. כלי חינמי שבעצם מאפשר לכם לפתוח קלאס ולערוך אותו. איך עורכים קלאס? קלאס מריץ Java Bytecode. איך אפשר לקרוא את זה? מי שמכיר בלי סודות. אוקיי, אז רשימת הפקודות נמצאת בלינק הזה, אתם מוזמנים לגלוש. כמה פקודות מעניינות, שתמיד טוב, מי שמכיר אסמבלי, אולי חלק מהפקודות יזכירו לו משהו. If equal, if not equal, בעצם סוג של true or false. Icons, 0 או 1, תיתן 1 לתוך int או 0 לתוך int. negate, return, compare, ldc או ldc underscore w, בעצם זה קונסטים, לא משהו שצריך לדעת בעל פה. אוקיי, אז בואו נראה איך זה עובד. Java Bytecode. כולם רואים? אוקיי. Java Bytecode מקבל קלאס. אז אני צריך, רגע, אז צריך לפתוח את הקלאס, אז אני עושה jar, אמרנו, מינוס xf ל-ecmi client ssl. נפתחו כל הקלאסים ועושים מחקר קטן, איפה יש משהו מעניין, כמה דקות, אני טוען את לוגין 2 נקודה קלאס, נקווה שזה יהיה באמת זה, ואוקיי, זה מה שנפתח, חלון, רשימה של קונסטים, לא מעניין, אינטרפייסים, לא מעניין, פילדס, לא מעניין, מתודס, מתודס זה מעניין, יכול לראות, מתודות שיש כאן, זה לא הפונק, זה לא הקלאס הזה, בוא ננסה קלאס אחר, גם לא. אוקיי, פה יש כמה דברים מעניינים. Verify. אוקיי, Verify, פה אני יכול לראות בעצם את כל הבדיקות שאז ראינו ב-Certificate Pinning, אני יכול לראות אותם פה, ב-Bytecode. טוב, אני לא מוצא את המתודה המעניינת, אז אני אראה לכם פשוט סרטון של איך עושים את זה. את הקלאס המעניין, סליחה. OWASP. לא, לא Java Snoop, סליחה. אוקיי, דמו, אני פותח, זה הקליינט שלי. כן, כן, ראינו כבר את הקליינט. ראיתי לכם שבעצם אני לא יכול לפתוח חלק מהטאבים, אז אני מריץ JBE, רץ על לוגין 2 נקודה קלאס, ובעצם אני יכול לראות שיש שם אקשן פרפורם, אז פספסתי את זה. אוקיי, ובעצם זה ה-Java Bytecode של הקלאס הזה. אפשר לראות בעצם שיש שם get, invoke virtual של, מה זה equals? Equals מכירים ב-Java? אוקיי, שני סטרינגים. If equals, true, if not, false, ובעצם, רק שנייה, נצור את זה פה, אם equals, קפוץ לפה, if תיתן אחד, אם not equal, תקפוץ לפה, ובעצם false. אז יש לי כמה דרכים לשנות את זה, לעשות פאצ'ינג. אחד, לשנות true, את הערך, מה הבדיקה שהייתה שם? אם הערך שמתקבל מהשרת שווה true, גרשיים true, זאת אומרת לסטרינג true, תחזיר 1, true,
אם הערך שהתקבל, שכנראה זה false, שונה מטרו, אז non-admin או whatever תחזיר false. אז יש לי כמה דרכים לשנות את זה. אחד, לשנות את true ל-false. שתיים, במקום if equal, אפשר לעשות if not equal. שוב, מאוד חשוב בג'אווה בייטקוד, מינימל, דברים מינימליים, שינויים מינימליים. אנחנו לא רוצים לדפוק את האפליקציה, כמעט כל שינוי שנעשה שהוא לא סטנדרטי, יגרום ל, יגרום לבעיות באפליקציה והיא לא תרוץ, שאלות אחר כך. אז עוד אופציה זה if not equal, והפתרון הקל ביותר זה לשנות iConstים, כי זה int. אז יש לנו, ראינו קודם iConst 0, ואני יכול לשנות אותו ל-iConst int const תטען 1, ובעצם אני שומר את הקלאס, אנחנו עם אותו קלאס עדיין, שומר אותו, ואז מה שאני צריך לעשות זה לקחת את הג'אווה, אם זה פרוס כמובן אני לא צריך, אבל אם זה ארוז בג'אר, יש לי מה שנקרא ג'אר אפדייט, או UF, אם אני לא טועה הפקודה, שבעצם לא צריך לתת לה את כל הקבצים, אלא אפשר להחליף לקובץ אחד. אז במקרה הזה אתם יכולים לראות שאני מריץ ג'אר, מתיקי אחרת UF זה אפדייט, תיתן לתוך אקמי ג'אווה קליינט, את הקלאס החדש שלנו, לוגין 2 נקודה קלאס. ובעצם זהו, החליף את הקלאס הקיים בקלאס החדש, ועכשיו שנרים את האפליקציה, נתחבר שוב עם הטאקר, ראינו קודם שהטאבים היו לא מורשים, ובעצם אתם יכולים לראות, קודם כל ה-Add User חזר להיות ולידי או Enabled, פלוס שאני נכנס ל-View Users, אני יכול לראות את היוזרים. כי מבחינת האפליקציה, אני אדמין. עכשיו שוב, מדובר פה על Client Server, זה תלוי מי עושה את ההחלטות, כן? אבל נגיע לזה גם בהמשך. אני בזמנים, כמה יש לי עוד? יש פה מישהו? אין אף אחד שמשגיח, אין בעיה. אוקיי, זה אקמי ג'אווה. מה קרה באמת? אז ככה, זה הקוד שקיבלתי בפועל באיזושהי אפליקציה. אפליקציה, יש פה איזשהו בייט קוד, זה איזשהו קלאס שרציתי. איזשהו קלאס שרציתי לערוך, וזה הקוד האמיתי שקיבלתי מאיזושהי אפליקציה. אוקיי, אבל איך מבינים מה רשום פה? אז שוב, שוב פעם, אני שנייה עובר איתכם על השורות. תטען משהו, לא מעניין אותי, אם נעל תקפוץ ל-14, אם לא תטען עוד משהו. get static admin, מה זה get static? שוב, כנראה שאיזשהו string שבעצם אומר admin. ואז תעשה עליו equals in case insensitive, זאת אומרת שאם אדמין קטן זה לא משנה. אם כן, תקפוץ ל-18, ב-18 יש לי iConst 1, ואם לא, אם לא, הוא פשוט ירד ל-14, שיטען 0, false, ויקפוץ מעל true כדי להגיע ל-return in false. זה קוד אמיתי של אפליקציה אמיתית, ובעצם אם לפני כן לא היו לי הרשאות לאפליקציה מסוימת ולא יכלתי לגשת ליצור, לא משנה מה, ליצור יוזרים, אז בעצם מה שעשיתי זה שיניתי מ-0 ל-1, אותה דוגמה שהראיתי לכם באקמי ג'אווה, והתפללתי. מה שקרה אחרי יומיים ו-6 שעות, שבעצם השגתי אדמין על המערכת, שוב פעם, זה נראה לכם לא טריוויאלי, שבעצם מספיק שאני משנה בקליינט וזה עובד, אבל באפליקציות אמיתיות שנמצאות היום בשוק ומוצרים מוכרים, אומרים, רגע, אם יש לי SSL פינינג וזה עובר מעל TLS והאפליקציה שלי היא מוגנת מאוד, בוא נסמוך על הקליינט, מה שהקליינט יגיד זה מה שיהיה, במיוחד אם אני כל הזמן שולח לו שדרים, אני מעדכן כל הזמן כדי שאם מישהו במקרה איכשהו השיג לרגע הרשאות אני מחזיר לו אותם, וזה קורה, חברים, באמת, אפליקציות שהן Java Client Server, המון המון פעמים סומכות על הקליינט, כי הם מניחים, זה לא ווב, זה לא ווב, אי אפשר להתערב, אי אפשר להתעסק, ובעצם סומכים על, על הקליינט. אוקיי, אז במקרה הזה השגתי אדמין,
אבל מה, מה היה חסר לי בכל הסיפור הזה? מה היה יכול להוריד ממני את כל התסכול שהיה לי בדרך ולקצר תהליכים בווב? שוב פעם אני מזכיר, ברפ פותר לנו את כל הבעיות. סליחה? ברפ פותר לנו את כל הבעיות. במקרה הזה היה חסר לנו משהו, אז חשבנו, אני וחבריי באפסק לאבס, חשבנו מה היה חסר וכתבנו איזשהו סקריפט, סקריפט שיושב בין ה-TCP קצ'ר לבין הקליינט, מחליף, קבל את התעודה של TCP קצ'ר ומיד מחליף אותה בתעודה משלנו ומעביר אותה חזרה לקליינט. אוקיי, קצת מסובך כל הסיפור הזה. בסוף אמרנו, יש לנו סקריפט שעובד, למה לא ליצור ממנו כלי אמיתי? אז אני מציג לכם לראשונה, לראשונה בעולם, אני מציג לכם כלי חדש שפיתחנו. דרך אגב, זה אחד הדברים הנחמדים והמייחדים והמיוחדים באפסק, שאנחנו לא סתם עושים בדיקות. אם יש, רואים צורך במשהו חדש, עושים מחקר, עושים פיתוח, משקיעים במחקר ופיתוח ומוציאים כלים. הכלי הזה ניתן להורדה open source מהלינק הזה. דמו אחרון. אוקיי, הדמו מחולק לשניים, אחד בלי פינינג, אחד עם פינינג. אני אראה לכם את הדמו לייב של הפינינג. בעצם אני מגיד, אתם יודעים מה, שנייה. אוקיי, שמתי TCP קצ'ר, מה קורה ב-SSL פינינג? שראינו שיש לנו את הקוד הזה, מצטער שאני רץ, פשוט הזמן נגמר. ראינו שהקוד הזה עושה, שיש בדיקות בקוד שבודקות, וברגע שאני מנסה, סליחה, ברגע שאני מנסה להריץ TCP קצ'ר על אפליקציה שיש לה SSL פינינג, אני בעצם חוטף את האקספשן. סליחה בחור, אל תביא לי פה סרטיפיקטים מהרחוב, סרטיפיקטים מהרחוב, אני עובד עם הסרטיפיקטים שלי. אז כתבנו את הכלי הזה שנקרא פרוקסי, עם, רק שנייה, שם מקורי, אני יודע. אוקיי, זה הכלי. כלי פרוקסי לכל דבר, יש לו match, replace, אפשר לראות את העבורה, אבל מה מייחד אותו? תנו לו certificate, או במקרה הזה קיסטו, והוא כבר יפתור לכם את הבעיה. זאת אומרת שבמקרים של SSL פינינג, certificate פינינג, פשוט עובדים עם הכלי הזה, והוא פותר לכם את הבעיה. כמובן שאני צריך לטעון את ה-certificate שאני רוצה לעבוד איתו, לקיסטו שאני בעצם נותן לו, אז אני עושה load לערכים שהגדרתי מראש, הקיסטור שלי מכיל סיסמה, 1 עד 6, וסטארט. אפשר לראות שהוא דולק. עכשיו אני בטאב הטראפיק, בעצם אני אפתח את אותו, את אותה אפליקציה, סליחה, רגע, את אותה אפליקציה עם SSL פינינג, אותו קליינט. הפעם במקום לדבר עם השרת, רגע, אני אדבר עם הפרוקסי שלי. סליחה, 127.0.0.1, טאקר, ואפשר לראות את התעבורה כאן, כן? כל תעבורה שאני אעבוד איתה. היא רצה עם SSL פינינג, אבל מבחינתנו זה שקוף, כי טענו לפרוקסי, לכלי הזה, בעצם את הסרטיפיקט שאנחנו רוצים לעבוד איתו. עכשיו, מה זה הסרטיפיקט שאנחנו רוצים לעבוד איתו? שוב, זה תלוי בקליינט. אם הקליינט מוכן לקבל רק את רק סרטיפיקט ספציפי, אז אני פשוט טוען לו את הסרטיפיקט או מייצר סרטיפיקט כזה. הכלי הזה כמובן מכיל match and replace, טיפה שונה במקום הפופ-אפים שאנחנו מכירים. אני פשוט מגדיר לו פה ברנטיים במקום הטאקר, תשים אדמין, וברגע שאני אגלוש ליוזר פרופייל, אני יכול לראות פה אדמין במקום הטאקר. אותו דבר כשאני אגלוש לשופ, אם אני ב-5000, כן, אדמין, כן. אם אני הטאקר, יש לי 0 בבלנס ואני רוצה לשנות, תחליף 0, כן, כמובן שאני אקבל עכשיו על כל האפסים שלי את ה... זה כלי עדיין בגרסה, פיתחנו אותו ממש לאחרונה, אנחנו בגרסה 0.6. תפתחו לנו טיקטים בגיטאב, נעשה לו שדרוגים, אם יש לכם בקשות, וברגע שאני אגש לשופ, כל האפסים שלי מתחלפים כמובן ב-50. אפשר לראות בלוג מה קורה, נתפס או לא נתפס, וכמובן הטראפיק.
אוקיי, זה הכל. חשוב לי להדגיש שכל הדברים שכביכול לא עבדו לי תוך כדי והצגתי לכם בנפרד, יכול להיות שאלה אפליקציה שאתם תבדקו, כל אחד מהפתרונות האלה יתאים. אנחנו אוהבים מאוד ג'אווה, כמובן לפרוץ ולא לכתוב, ותורידו את פרוקסי, ומאוד חשוב זה שכל אפליקציה שבירה, גם אם אנחנו נתקלים בהמון המון דברים בדרך, גם לידיים מנוסות מאוד, יש לנו פתרונות, לפעמים זה דורש קצת זמן של מחקר, אז ריכזתי לכם פה את לינקים של כל הכלים, אני רואה אנשים מצלמים, המצגות עולות אחר כך לאתר של אורס, אתם יכולים לקחת את הלינקים מכאן, גם הכלים שפיתחנו באפסק, אתם מוזמנים להוריד ולכתוב ולפתוח טיקטים לשדרוגים שאתם רוצים, וזה הכל, תודה רבה, שאלות? שאלות? היו כמה ידיים. רגע, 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 הרבה ידיים. אוקיי. קרוב זה קל, כן? כן. טוב, רגע, שנייה, חברים יוצאים. הייתה שאלה אם אני לא יכול לערוך סורס של ג'אווה. אין לי, זאת אומרת, ברגע שאתה מקבל אפליקציה ג'אר, למשל, היא באה עם קלאסים, אין לך את הסורס. אתה יכול לראות decompiled code שהוא דומה לסורס, אבל אתה לא יכול לערוך. לא, אי אפשר לערוך, אתה לא יכול, אפשר לערוך ג'אווה בייט קוד. אי אפשר לערוך כי אתה לא יכול לקחת את ה-decompiled code ולקמפל אותו מחדש לקלאס, זה לא יעבוד. שאלות נוספות? כן. אתה. אז רגע, במקרה שזה לא היה כל כך מובן, השרת הוא שרת מרוחק, לא ראיתי אותו, הוא יושב כרגע לצורך ההדגמה על VM, אבל לא משנה, זה שרת שאין לי גישה אליו. מה שתקפתי זה את הקליינט. הקליינט, האקמי ג'אווה הזה, בפועל היה לי הייתה לי איזושהי אפליקציית קליינט. כן. נכון, חלקית, נכון, חלקית. אוקיי, אז שאלה טובה, הראיתי כאן כמה דברים, runtime manipulation שדרך אגב ראינו יכול לעזור לך גם לשנות ריקווסטים לשרת, אז אם כמובן שאם השרת מאובטח, אז השרת מאובטח, אז הנזק הוא נזק קליינטי, אבל רוב האפליקציות שאנחנו בודקים, אם כל השרתים היו מאובטחים, כמובן לא היינו צריכים לעשות פנטסט, אז בפועל השרתים לא מאובטחים. זאת אומרת, הרבה פעמים הם מובטחים, לפחות ברמה כללית, אבל תיקח כל מוצר שאתה לא רוצה, קח את המוצר סקיוריטי הכי מוכר היום בעולם, אני כבר אומר לך, עשינו עליו פנטסט והוא פרוץ. נכון, לא הכל פרוץ, לא יהיה לך אותנטיקייש, בעיות אותנטיקציה, בעיות אוטוריזציה, יהיה לך בחלקים מאוד נקודתיים, שאולי המפתחים שכחו, בסוף מוצר זה מוצר, ויש לו דדליינים, ומפתחים, גם בחברות סקיוריטי מפתחים, הם לא כולם רקע של סקיוריטי, מפתחים ספציפי, יצאו מהאוניברסיטה. מה הם למדו בסקיוריטי? ראו איזה, היה להם איזה קורס קצר של סמסטר, תלוי איפה, יכול להיות שלא היה בכלל, והם לא יודעים סקיוריטי. עושים להם איזושהי הכשרה בחברה, אבל שוב פעם, רוב הפעמים השרת לא מאובטח. עכשיו, הראיתי לכם את הכלי שיש בסוף שפיתחנו, הפרוקסי, שבעצם מאפשר לך לשנות תעבורה ולשלוח לשרת. אז שוב, תלוי, אתה יכול לתקוף את הקליינט אם הוולידציות הן בקליינט, ואתה יכול לנסות לתקוף את השרת או ברנטיים או בטראפיק אם השרת לא מובטח. שאלות נוספות? רגע, מישהו למעלה? היה קודם יד? לא? כן. אוקיי, אם הקליינט מגיע עם קיסטור, עם סיסמה חדשה, אז אמרתי, הצגתי, זו בעיה אחת שיכולה להיות, יש לנו שני דרכים. אם יש סיסמה ואני לא יודע את הסיסמה, אני פשוט מחליף את הקיסטור, זה קובץ. אבל במקרה הזה, אם האפליקציה עושה ולידציה על החתימה של הקיסטור, לראות שהוא לא השתנה, אז כנראה שאנחנו נצטרך לעשות קצת פאצ'ינג לאפליקציה, לחפש את המקום שבו היא בודקת האם ה-Verify קיסטור, ואולי להחליף שם איזה true לפולס.
כן, אז אני צריך גם להחליף את הקיסטו וגם לשנות את הבית קודד איתו. כן. אני יכול, אבל זה קשה. להחליף ביט אחד, קונסט, אי קונסט אחד מ-0 ל-1, זה טיפה יותר קשה מלעקוף את הפינינג. מה זה תוריד את זה? אוקיי, אז אפשר לעשות פאצ'ינג, שוב, קליינט עם סרטיפיקט פינינג, אפשר לעקוף, אפשר לעשות לו גם ב-run time, אני יכול לעשות לו, בטח יש מתודה שאומרת, is pinning validates, להחליף מפוס ל-true, נכון, הראיתי, אופציה, אפשר. אופציה שנייה זה שבאמת אנחנו רואים שיש ולידציה והקיסטור, נגיד הפאבליק קי, הארד קודד באפליקציה, אני יכול להחליף את זה, נכון? אבל זה טיפה יותר מסובך, אפשר, אתה יכול לנסות, זה גם פתרון. זה דרך אגב אחד מהדברים שהראיתי שם. כן.